שלום, זו שוב רונית, ותודה שנרשמתם לאתר. היום אגלה לכם מה אני עשיתי כדי לפתור את בעיית כאבי הגב והצוואר שלי, מבלי להשתמש במשככי כאבים או לעשות ניתוחים מסוכנים בגב. ובכן, גם אני עברתי את דרך האיסורים של בלט דיסק, ולמרות שהיה לי רק בלט דיסק, זה עדיין כאב מאוד. לא ידעתי איך זה נחת עליי, מאיפה זה בא ולמה דווקא לי. סבלתי מכאבי תופת. סבלתי תקופה ארוכה, הפסדתי ימי עבודה ולא תפקדתי בבית. התסכול היה עמוק והכאב מתיש ומעיק. לא יכולתי לחשוב בצורה מסודרת, לא יכולתי לנשום דקה אחת מבלי שיכאב לי כל הגוף. התפללתי לדקה אחת של מנוחה מהכאב האיום והטורדני, אך ללא הועיל. פעולות פשוטות כמו להתלבש ולהסתרק היו קשות ואיטיות להחריד. לשרוך שרוכי הנעליים לא הייתי מסוגלת ללא עזרה. הייתי תלויה ומוגבלת בילדים שלי שהביטו בי ברחמים וניסו לעזור ככל האפשר. אני מודה שהיה לי גם קשה לראות אותם בסבלם. מאישה ואימא נמרצת ופעילה שעובדת מהבוקר ועד הערב, לומדת, מתאמנת ועוסקת במגוון פעילויות בבית ומחוצה לו, הפכתי לשבר כלי ששוכב כל היום במיטה, מביטה בתקרה ומתפללת לישועה. אינני יכולה לתאר את עוצמת הכאב הפיזי ואת עוצמת התסכול והכעס שבאו בעקבותיו. מצד אחד לא יכולתי לעשות דבר, אך מצד שני לא רציתי לוותר. הייתי חייבת למצוא פתרון. מה לא עברתי? טיפולי פיזיותרפיה, כדורים משככי כאבים, כירופרקטור, טווינה, דיקור, וביקורים חוזרים ונשנים אצל רופא אורתופד, שהסתכל עליי ואמר לי, או שתלמדי לחיות עם הכאב, הוא יעבור מתישהו, או ניתוח. כן, גם לי הציעו לעבור ניתוח. גם אני לקחתי ויוקס, אותו כדור שלאחר מכן התברר שהוא גורם לי יותר נזקים מאשר הטבה, ואחר כך אסרו את השימוש בו. לקחתי ארקוקסיה, כל זאת רק בשביל להרגיע לזמן מה את הכאב. לא תמיד זה עזר. מצאתי את עצמי אומללה, תלותית, מוגבלת בתנועה וכועסת על כל העולם. מאז ועד היום פגשתי המון אנשים שסובלים בדיוק מאותו דבר, ואפילו גרוע מזה. מסתבר שלמעלה מ-80% מהאוכלוסייה סובלת או תסבול בעתיד מכאבי גב. כמוני, גם הם למדו לחיות עם הכאב, לנוח בין התקפה להתקפה ולהתכונן לפעם הבאה. היום אני יודעת שיכולתי למנוע מעצמי כאב מיותר, לו רק הכרתי את מוצרי Forever כבר אז. אז איך הכל התחיל? לפני כשנתיים בערך הכרתי דרך מכרה את חברת Forever Living Products. היא סיפרה לי שיש להם ערכת מוצרים שאולי תוכל לעזור לי עם כאבי הגב התכופים שלי. לומר את האמת, הייתי קצת סקפטית. היה קשה לי להאמין שאמצא פתרון אמיתי אחרי כל כך הרבה שנים. חשבתי שראיתי וניסיתי הכל. אך מאז שהתחלתי להשתמש בערכת Forever Freedom, הרגשתי שהכאבים מתחילים להיעלם עד אז. בהתחלה לא שמתי לב. כידוע לטוב מתרגלים מהר, אבל עם הזמן התחלתי להרגיש שינוי ממשי. עוד יום ועוד יום ללא כאבים, זה כבר היה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. לשמחתי הרבה, גיליתי שהכאבים מתפוגגים. כאבי הגב וחוליות הצוואר שכאבו והזכירו לי שהן שם, התחילו להיות בלתי מורגשות. זה היה מרגש לגלות שהפעם זה באמת עובד. Forever Freedom. מהם היתרונות של מוצרים אלה לעומת מוצרים דומים בשוק? ובכן, זוהי ערכה הכוללת מספר מוצרים באיכות מעולה, המסייעים במקרים של שחיקת סחוסים. שחיקת סחוס עלולה להיווצר כתוצאה מתהליך הרס טבעי של הגוף, או לחילופין אצל ספורטאים שאצלם נגרמת שחיקה כתוצאה ממאמץ יתר. כמו כן, אנשים בעלי משקל עודף, ובמיוחד נשים, נוטים לסבול יותר מהתופעה הנ"ל, עקב חשיפה ללחץ על המפרקים. בלט דיסק או פריצת דיסק הם רק חלק קטן מהתופעות הקשורות בכאבי מפרקים. אני שמחה וגאה לומר שהיום יש לי את היכולת לעזור לכל אותם אנשים שסובלים בשקט ולא מודעים לכך שיש דרך אחרת, דרך חופש התנועה, הדרך לפרידום. אז בואו ונעשה היכרות עם הערכה הנפלאה Forever Freedom. הערכה מכילה 3 מוצרים שונים: משקה אלוברה Forever Freedom, ג'ל אלוברה עם MSM ותחליף אלוהית לכאבי שרירים. לראשונה, צירוף ייחודי של חומרים בוני סחוס עם משקה אלוברה המאפשר פתרון מעשי ומזין כדי להילחם בסימני ההזדקנות ושחיקת המפרקים. משקה פלוס ג'ל אלוברה עם MSM מבית Forever יכולים לקיים הרבה יותר ממה שניתן להבטיח.
הנוסחה הינה סודית וייחודית לחברת Forever Living Products. משקה ג'ל אלוברה Forever Freedom. משקה זה המכיל ג'ל אלוברה טהור ופעיל באמצעות טכנולוגיה ייחודית, בתוספת החומרים גלוקוזמין סולפט וכונדרויטין סולפט. שניהם חומרים המספקים מרכיבים תזונתיים לנוזל המפרקי ומפחיתים את שחיקת הסחוס בתוספת חומר הנקרא MSM. MSM, מתיל סולפניל מתן, הינו גופרית אורגנית המצויה במזון ובגוף האדם וידוע כחומר אנטי-דלקתי המסייע בהפחתת כאבים במפרקים, והינו חומר טבעי ובטוח לחלוטין. כולל הוויטמינים E ו-C, שניהם אנטי-אוקסידנטים העובדים בסינרגיה מושלמת. צירוף מנצח זה של אלוברה עם מגוון החומרים בוני הסחוס הוכיח את עצמו כאלטרנטיבה אפקטיבית ובטוחה, אשר בצריכה יומיומית תעזור לכל הסובלים מבעיות וכאבים הנגרמים משחיקת הסחוס. אז איך זה בעצם עובד? הבעיה האקוטית במצב של בלט או קבוצת דיסק בדרך כלל נובעת מדלקת שיוצרת לחץ על מערכת העצבים. אבל ישנם מצבים פחות אקוטיים שדורשים התייחסות, כמו למשל ארטריטיס, דלקת מפרקים, אוסטאוארטריטיס, דלקת פרקים ניוונית, שחיקת סחוס, כאבי שרירים ופציעות ספורט. בזכות תכונותיהם המלחשות והאנטי-דלקתיות של משקה וג'ל האלוברה עם תוספת ה-MSM, יש בידינו כלי יעיל ביותר העומד לרשותם של אלו הסובלים מכל אותן הפרעות טראומטיות. כלי זה יצמצם דלקת, יקל כאב ונוקשות ויחזיר את כושר הניידות. עם הפחתת הדלקת והאצת בניית הסחוס באופן טבעי, נעלם לאט הכאב והגוף חוזר לתפקד בצורה אופטימלית. מומלץ לשלב פעילות ספורטיבית מתונה תחת פיקוח או בהדרכה מוסמכת בנוסף לשימוש במרכיבי הערכה Forever Freedom. ג'ל אלוברה עם MSM. זהו מוצר ייחודי שמשלים את השימוש במשקה שלנו Forever Freedom. עיסוי של ג'ל אלוברה עם MSM לאחר פציעות ספורט ומפרקים כואבים מביא הקלה ותומך בתהליך ההבראה. הצירוף של ג'ל אלוברה פעיל ומיוצב עם גופרית אורגנית ותמציות צמחים מרגיעים מאפשר הקלה אפקטיבית למפרקים. בכל פעם שאני נתקלת בכאב כלשהו, לפעמים זה גב תחתון, לפעמים בברך או בכתף, לעתים לחץ בחוליות הצוואר, אני מיד מורחת את הג'ל, יום ולילה. אצלי זה עובר תוך 24 שעות מקסימום. בונוס קטן, צירוף ייחודי זה של אלוברה למריחה ולשתייה ו-MSM נמצא יעיל גם לאור הפנים. הגופרית דרושה לייצור קולגן שמשפיע באופן ישיר על איכות השיער והציפורניים. מה הם כאבי שרירים? כאב בשריר נוצר בדרך כלל ממתיחת שריר ומצטברות חומצה לקטית. תחליב אלוהית הינו תחליב לעיסוי והקלה על שרירים כואבים ותפוסים, כמו גב או צוואר תפוס. מכיל אחוז גבוה של ג'ל אלוברה פעיל ומיוצב בתוספת שמן אתרי של אקליפטוס ומנתול. הודות היכולת של האלוברה לשאת חומרים שונים עמוק מתחת לאור, מחמם תחליב העיסוי הייחודי שלנו, האלוהית, באפקטיביות רבה ועוזר במצבים שונים. תחליב אלוהית מרגיע ומשחרר את השרירים לאחר מאמץ ספורטיבי או עבודה מאומצת. לפעמים גם אני צריכה להשתמש באלוהית, במיוחד בחודשי החורף הקרים, כאשר השרירים מתכווצים או נמתחים משינויי הטמפרטורה. תחליב האלוהית עוזר לי לשמור על חום השרירים לאחר צעידת ערב והרוח הקרה. נכון, יש עוד מוצרים בשוק שמכילים חומרים כמו MSM, גלוקוזמין וכונדרויטין. אז מה בעצם מבדיל אותם מהמוצרים שלנו? מחקרים הוכיחו כי שתייה של ג'ל האלוברה משפרת ספיגה של מרכיבי התזונה במעי. אנשים המשתמשים במרכיבי הערכה מצביעים על שיפור ניכר, יש לאחר ימים ויש כאלו לאחר חודשים. שילוב ג'ל האלוברה עם החומרים האחרים מציב אותם ליד דופן המעי ברגע הנתון וספיגתם נעשית טובה יותר. המרכיבים שנספגו מאפשרים לגוף לספק לאזורים המודלקים חומרי עזר רבים יותר המשפיעים על התהליך הדלקתי בצורה אפקטיבית ביותר ועוזרת בהקלת הכאב. לעתים נדרשת סבלנות ונחישות על מנת לראות תוצאות, משום שכידוע כל אדם מגיב אחרת למוצרים שונים בהתאם לגילו ומצבו הגופני. הוראות שימוש. ההמלצה היא להתחיל למרוח את ג'ל האלוברה עם MSM ובמקביל לשתות את משקה האלוברה עם MSM Freedom. את תחליב האלוהית נמרח על כאבי שרירים ועל מנת לשמור על חום המקום הפגוע ולהרגעה.
הוראות מדויקות לשימוש מצוינות על גבי אריזות המוצרים. ולסיום, מרבית מבני משפחתי, מכריי, ידידיי ולקוחותיי הודו לי הרבה לפני תום הטיפול. הם חשו הקלה משמעותית כבר בשבוע הראשון לשימוש במוצרים אלו. אף הסקפטים ביותר מביניהם מצאו את עצמם שותים, מתמחים ונהנים. וכמו כולם, רצו לספר לחבר'ה על הגילוי הנפלא ולהקלה בכאבים. הזמנות והזמנות חוזרות של אותם מוצרים פעם אחר פעם הן ההוכחה הטובה ביותר להצלחה של הערכה Forever Freedom. כשמה כן היא, הדרך לחופש התנועה. בונוסים נוספים. אשמח לתת ייעוץ פרטני בנושא אלוברה, יתרונות וסגולות הצמח, כיצד ניתן להיעזר בו, וכן בנושא פעילות ספורטיבית בונה עצם, מניעת אוסטאופורוזיס, אנטי-אייג'ינג, יציבה נכונה, כושר גופני והפחתה במשקל. כמו כן, אימון התנסות חינם על מכשיר חדשני המסייע בבניית מסת עצם והרפאיה של השרירים, מיצוק וחיטוב, שרפת שומן והסרת היקפים, הפחתת צלולית ואנטי-אייג'ינג בעור הפנים. מוכח מחקרית לשיקום מביגות גוף ולהפחתת כאבים. אז תודה שביקרתם באתר שלי, ואני מקווה שהמוצרים יעזרו לכם בדיוק כפי שעזרו לי. לפרטים נוספים ולהזמנת ערכה, אנא התקשרו אליי ואשמח לעזור. כאן רונית, תודה ולהתראות.